מצוין. לא, זה לא אותו דבר. בסדר. בוא אני אעזור ככה וככה. יפה. לא יודע, תשאיר ככה. עכשיו אני עושה ככה. יפה, רומי. יפה, תגידי. גם אני? כן, הנה שלכם, יפה מאוד. רגע, אני אומר. אני אומר. אבל אני רוצה ככה. עכשיו אני עושה 1 ו2. בסדר. לא, את לא עושה נכון. כן. לוקח? אמא, תראה יפה. כן, אותו דבר, תגידי בינתיים עושה מאוד יפה איתנו. עכשיו אני עושה 1 ו2 ו3. יאללה. אדום זה אדום. לא, תגיד, זה לא אותו דבר. רגע, שנייה. אני רוצה אדום. זה אותו גודל. לא, כי לא עושים שלמוני. מעולה, סגי. אז מה אני עושה? עכשיו צריך לעשות 2 כאלו ועוד 1. ככה. עכשיו אתה יכול לעשות סגי. אתה רוצה לעשות? ועוד. סגי, נו, תעשה. נו, תעשה. רוצה שאני אעזור לך? חבר הסירו שלך על השני. מעולה. עכשיו אנחנו עושים... רומי. עכשיו... אנחנו ניתן לזה בכלל גלגלים. רומי, תתגברי, ממי. אני שמתי גלגלים. בוא אליי. הנה, בואי נשים לך גלגלים גם. יפה. רומי. די. לכן, אני חושב שזה מה שאני רוצה לעשות.